כולם מדברים על בעיית המשילות בישראל. יאיר לפיד וליברמן התעסקו בהעלאת אחוז החסימה ועוד כל מיני דברים, אבל הגיע הזמן לומר את האמת. הבעיה האמיתית היא שמעל הדרג המדיני בישראל ניצב דרג נוסף, הדרג המשפטי. אני אסביר למה הכוונה. תראו, במגזר הפרטי התפקיד של יועץ משפטי הוא לייעץ, אבל המנכ״ל הוא מי שמקבל את ההחלטות. ככה זה היה בחברה שאני הקמתי. אבל בממשלה, אם היועץ המשפטי ממליץ לא לעשות משהו, פשוט אי אפשר לעשות אותו. למה זה? כי אם אני כשר כלכלה רוצה לקבל החלטה למענכם, היועץ המשפטי הוא זה שצריך לבדוק אותה ולהגן עליה בבית משפט אם יהיה צורך. ואם היועץ המשפטי חושב שזה לא החלטה טובה, במצב תקין כמקבל החלטה, אני אמשיך הלאה, והוא כאיש המקצוע יצטרך למצוא את הדרך להגן עליה בבית משפט. אבל בישראל, לא רק שהיועץ תוקע את ההחלטה, אני גם לא רשאי לקחת יועץ חיצוני שיגן על ההחלטה שלי. וכך יוצא שהיועצים, שהם לא הדרג האחראי, הם בעצם קובעים מה קורה כאן במדינה, אפילו בזמן מלחמה. אז מה צריך לעשות? קודם כל, להחזיר את הכוח לשרים, לתת לממשלה למשול. ואם אנחנו נכשלים, הציבור יחליף אותנו בבחירות. אחר כך, גם אם יועץ משפטי לא אוהב את החלטת השר, הוא חייב להגן עליה בבית משפט. ואם בכל זאת הוא לא רוצה, לפחות לאפשר לנו לזכור יועץ משפטי חיצוני שיגן על ההחלטה ויאפשר לנו לפעול. היועצים חייבים לחזור לייעץ, והממשלה חייבת לחזור למשול. אני אומר לכם שאי אפשר היה לפרוס את המוביל הארצי במשטר הנוכחי. רק ככה נוכל להזיז מהלכים חשובים למען עם ישראל ולהרגיש חופשיים ליזום פתרונות יצירתיים לבעיות הקשות. וזה יאיר ואיווט, כל הסיפור.